יריד הספרים הבינלאומי של פרנקפורט, השקה של ספר חדש של דוקטור רות גולן כאן ביריד הספרים, ואנחנו מצטרפים לאירוע רמת הכוסית של קונטנטו בביתן הישראלי יחד עם מיטב הפסיכולוגים ברחבי גרמניה בתחום המיוחד הזה של פסיכולוגיה רוחנית. כיצד פסיכולוגית מגיעה לתחום הזה של התחום הרוחני? כאן במהלך היריד, בעשרות נקודות, מאות סופרים משיקים את הספרים, באים לכאן, חולקים מהידע, פוגשים את הקוראים, מוכרים ספרים, מוכרים זכויות, ובעיקר מעבירים את הידע הלאה בחגיגת הספרות הגדולה ביותר בעולם, נציגים של מעל 120 מדינות, כאן בפרנקפורט. Because I went from Freud to Lacan to Cohen without living Freud and Lacan. It's not that. I carried them with me on my journey.